גם מי שממש יתאמץ לזהות את פסגות הערים האלה, לא בטוח שיצליח. אבל כן, ככה נראים האלפים המושלגים אחרי קיץ של 40 מעלות. אבל זה לא רק השלג שהיה ואיננו. אחרי הקיץ האחרון כולם מסכימים שכבר אפשר להכריז רשמית. כדור הארץ השתגע. Breaking news now from the bottom of the planet. One of the world's largest icebergs has broken away. All right, Chris, I feel like I'm feeling the backwash of a jet engine. Much of Europe is sweltering through a brutal heat wave. The rain is unrelenting, and look at the force of the wind in these waves. The state in its worst drought since 1977. We are told by our CNN meteorology department that the worst of it is yet to come. האם כדור הארץ מתחמם? בהחלט. התשובה בעיניי היא חד משמעית כן. ביום משיכה הרבה יותר ימים של חום קיצוני מאשר לפני 10, 20, 30 שנה. מה שהיום יש לנו עם הטמפרטורה בתל אביב, זה לא מה שהיה לנו לפני 50 שנה. Oh, the weather outside is frightful. But the fire is so delightful. Let it snow. תל אביב, אם תשכחו לרגע את השלג הגדול של שנות ה-50. בטח שכבר הרגשתם, וכך גם רוב העולם, שהימים ובמיוחד הלילות הרבה יותר חמים. חודשי אוגוסט של השנים האחרונות היו החמים בהיסטוריה, ובהם שיאי טמפרטורה של יותר מ-40 מעלות ולא מעט ערים. 30, is that a little bit too much? No, 33 is too much. 30 is enough. אירופה לדוגמה חוותה הקיץ את לוציפר, גל חום אימתני שגרם לאירופים להתגעגע לחורף. Extreme weather could kill more than 150,000 Europeans a year by the end of the century. כדור הארץ התחמם בסדר גודל של כמעט מעלה. נשמע שמעלה זה לא הרבה, אבל שינוי של מעלה לכאן ולשם, כמו טמפרטורת גוף של אדם, אומר שהבן אדם חולה. ההתחממות יכולה להשפיע על אזורים שאי אפשר יהיה לחיות בהם. האזורים היבשים של שולי המדבר, שדוגמה לכך הוא האזור של ישראל, צפויים להתייבשות. If we have another year as dry as this last one, we'll probably be just about entirely out of business. אבל זה לא רק באפריקה ובמזרח התיכון החמים, גם בקליפורניה, הכלכלה השישית בגודלה בעולם, שטחים חקלאיים הופכים לאדמה צחיחה, אזורים שלמים סובלים ממחסור במים. Don't flush more than you have to. Don't shower longer than you need to. And turn the water off when you're shaving or brushing your teeth. שינויי הטמפרטורה ומזג האוויר גורמים דווקא בקיץ לגשמים עזים והצפות בלא מעט אזורים ומדינות. המים המתחממים באוקיינוסים משפיעים על עוצמת ההוריקנים. השנה לדוגמה, בפעם הראשונה מאז ומעולם, היכו בארצות הברית שני הוריקנים בעוצמה 4. The wind is really, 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 really strong out here right now. That's one place I think you find a very strong consensus among scientists who study the connection between hurricanes and climate, that the frequency of the high-end events will probably go up. Is the world getting warmer? כבר כמה עשורים שהקרחונים בגרינלנד ובאנטארקטיקה לאט לאט נעלמים. ביולי השנה לדוגמה התנתק קרחון ענק שגודלו 4 פעמים לונדון, 7 פעמים ניו יורק, ובמונחים שלנו בגודל יהודה ושומרון. That iceberg is now free to move off into the southern ocean and to melt. לפני 30-40 שנה ראית עליית פני הים באולי מילימטר אחד בעשור. היום אתה כבר בסנטימטר לעשור, ועוד 70-80 שנה מפלס הים יעלה בערך במטר. על פי התרחיש הקיצוני ביותר, כך יראה העולם בעוד כמה עשרות שנים בלבד. איים שלמים ייעלמו מהאוקיינוס, ערים שלמות ייקברו מתחת לפני הים. המלדיבים, לדוגמה, אי הנופש החלומי, עלול להישאר רק בתמונות עד סוף המאה. We don't have much time to waste. I think it's fairly obvious. על פי תחזית המשרד לאיכות הסביבה, כך תשפיע עליית מפלס מהים על ישראל. קו החוף הצפוני לדוגמה התמודד עם הצפות תכופות, והאזורים של היישובים והערים הצמודים לחיפה יסבלו אף יותר. גם אזור המרכז ותל אביב בפרט יגלה שהצפות במקומות הסמוכים לים הופכות לדבר שבשגרה. תגיד לי, עוד כמה שנים כל האזור הזה יהיה מלא מים? ברור, חלק מהחופים עד סוף המאה, חלק מהם יוצפו, זה דבר שהוא חד וחלק. ממשלת ישראל מבינה שיש מקומות שלמים לאורך מישור החוף שיוצפו?
הייתה התראה בפני ממשלת ישראל, ממשלת ישראל לא מתכוננת לזה בגדול. אנחנו נמצאים הרבה יותר מאחורה, גם בפיתוח של אנרגיה ירוקה, גם במודעות הציבורית. אז מי אחראי להתחממות הגלובלית? אם תשאלו את רוב המומחים, התשובה חד משמעית. זה אנחנו, זיהום האוויר וגזי החממה הנפלטים. The world has the tools, the technologies and the wealth to address climate change. 30 years ago, the previous generation maybe was damaging our atmosphere, the earth, out of ignorance. Now ignorance is no longer a good excuse. רוב העולם מעריך שהגיע הרגע האמת, הרגע שבו האדם צריך להחליט מה הוא עושה עם עצמו ועם הכדור. הסכם פריז שנועד להפחית את פליטת גזי החממה נמצא בסיכון על רקע איום ארצות הברית לפרק את החבילה ולעזוב. אבל מצד שני, יותר ויותר מדינות מודיעות שיאסרו מכוניות מזהמות בשנים הקרובות ואף עוברות לאנרגיה ירוקה. הארגונים אומרים שזה לא מספיק, אבל זאת רק ההתחלה. אנחנו נמצאים בנקודת האל-חזור? אנחנו נמצאים במצב של אל-חזור ביחס לתסריט שהוא לא טוב. אבל ביחס לתסריט שהוא היום ונורא, אנחנו כן במצב שאנחנו יכולים לחזור ממנו ולהימנע מאותו תסריט.